מי שהלך נגד בורא עולם הפסיד. רבותיי, אבל אותו אדם שנתן יד לקדוש ברוך הוא גם ברגעים שנראים הכי אפלים, ונראה לך שאם אתה הולך עם השם אתה מפסיד. וואו, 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 איזה הצלחה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנות קנאתי בתוכם, ולא כניתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור עניין אותם בדרי שלום. אתם חושבים שזה היה בדיחה? אתם יודעים כמה כוח היה בינם, היה צריך פנחס לאסוף לעצמו ולהיכנס לתוך שבט ולהרוג את הנשיא שבט, ללכת למות. נראה לך שהוא מת, נכון? אין מצב שלא הורגים אותו. אין מצב, הורג נשיא שבט, אין מצב שהוא מת, לא מת. כמה ניסים נעשו לו? והוא בכלל חב... הוא מת? לא רק שהוא לא מת, פנחס הוא אליהו, הוא לא מת אף פעם. אתם מבינים? הפוך מהשכל. שמעת בכל השם? היה נראה שאתה מת? לא רק שלא תמות, אתה לא תמות. אתה תעלה שלם לשמיים. פנחס הוא אליהו. ירובעם בן נבט חטא והחטיא את ישראל. דורות שלמים של אנשים, תראה מה קרה לו. הוא חשב שהוא מצליח. היה גדול בתורה שאי אפשר לתאר מי היה. אבל שטות אחת היא בלבלה אותו. למה לא למדת מאחרים? אחאב, היה אח ואב לשמיים, היה איש גדול. הלך ונפל בעצת איזבל אשתו. איזבל. אתם יודעים מה זה זבל? מזבלת חירי הייתה האישה הזאת. מסכן, הלכה והפיל אותו מלמעלה ועד למטה. לא הלך עם שכל. היה שומע בכל החכמים, בעסקי, הוא שמע בכל הטיפשה הזאת. הוביל אותו לאבדון. הקדוש ברוך הוא אמר לו במקום הזה, שאתה הרגת את, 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 את נבות הישראלי, הלוקו הכלבים את דמו שלו, ואיזבל קיבלה כללה שאוכלו הכלבים אותה. מה, בדיחות? אנשים שעשו טעויות, כולם שילמו. אז איך אנשים חוזרים על הטעויות האלה?